טוב, שלום לכולם. אני לא לוחצת על המסך מחדש להראות לכם מה זה, כי אם אני לוחצת על זה, זה מבטל לי את ההקלטה של המסך. אז תיכנסו לזה ותרדו למטה ותראו, אני לא יכול להראות לכם. טוב, אז היום נעשה קווסטים. נעשה קרב זוג עם ברלי ונצח. אז טוב, יצאנו מביירון. אני נגיד כל כך הרבה ברולרים טובים, אז יותר טוב לנו. הנה פייפר. יש שם מישהו שקוראים לו אמס סם פאנג. מי יקרא לעצמו אמס? פה שם את הבדיחה הזאת. פאק. לאתגר הזה שוטי, אז אסור לי להתקרב אליו אפילו קצת. אסור לי שהוא אפילו יראה אותי. כשאני רואה את פייפר אני מנסה להתרחק. כי הוא באמת יכול לקפוץ עליי ולכפכף אותי. פשוט אין לי סיכוי נגדו. אבל ביום הזה חתיכת עבודה. לא עושה שטויות. טוב, אני מחוסל על ידי סקוויק. באמת? לא, ביירון הלך עליו. טוב, אין לי כוח, בוא לא נעשה. לא, אבל כן אעשה קווסטים, כי בא לי לפתוח כוכבים. אז בוא נמשיך. רגע, יש לי איתו קווסטים. 3 קווסטים וברלי יש לי. 3. אז למה ברלי קודם? יש לי עם ברלי ועם דריאל אותו כמות קווסטים, מצחיק עם דריאל. רק סידרתי לזה עם הכי הרבה קביעים. טוב, אז יאללה. אצלנו עם פייפר נגד לא כל כך הרבה ברולרים טובים. למרות שאני מפחד מווילו, כי זה טובה לפה. כי אין פה הרבה... יש פה הרבה קירות. וואו. באמת תיק יכול להיות פה טוב. אולי אני אחרי זה נשחק את התיק. אני רוצה להרוג אותה. אני יכול. לא, היא תשתלט עליי. אני לא אעשה את זה. זה פשוט תשתלט עליי. אני אנסה אני רוצה שהיא תבזבז את האולטי ואז נקפוץ עליה. אולטי משלנו. אמרתי לכם. אני מוכן, אני מוכן. מחצתי על ידי ווילו. זה נראה לי כאילו פייפר מתה, אבל לא נראה לי. לא נראה לי. טוב של פייפר. זה הטוב שלה שחיכתה לי. יש, אין ווילו אולטי, אז היא לא יכולה לעשות נגדי כלום. לא! אבל כן, יש לה רעל. לא, יש איתי סוד. הוא לא חזקה. לא מורידה קצת. אני לא נותן לו לתקוף אותי. לא, סופיה זה מפחיד, כי אני מפחד לצאת על המילה סופיה. סופיה יכולה להוריד מלא לטנקים. אם אתם רוצים לחסל טנקים, תשימו סופיה. באמת, היא מקנטרת טנקים בין הכי טובות במשחק. היא מורידה מלא. טוב, מקום שני זה טוב. תראה, חפרתי לכם.
יאללה, בואו נתחיל עוד משחק. בפעם אני לא אשכח לוודא שהתגובות לא יהיו מושבתות, ותגידו לי גם בתגובות האם לפתוח מועדון לכם לצופים. טוב, אז יאללה, אנחנו עם לולה. אנחנו עם לולה שעומדת במקום, זה לא טוב, EFK. וואו, לא, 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 לברוח. שלי. יואו, יהיה תכף לשלי 9,000. זה פאוור אפ. אפילו לא 11. לברוח. זה מקום רביעי, שם גביעים. אבל יאללה, בוא נמשיך עוד משחק. אולי אני אזמין מישהו. מצחיק עם אלון. שניידר, חבר שלי. מי זה? טוב. וגם אתם יכולים להציע לי בקשת חברות, אולי אני אסכים לכם. לא, זה מגניב. נראה לי זה יעשה לו מהמדורג. אוכי, בגביעוני צריך לו עונה, זה נחרב בגביעים. זה הזמנה. לא. הוא רצה לשחק עם הרבה גביעים, אבל אני לא רוצה לשחק עם הרבה גביעים. אני רוצה לעשות בשבילכם קווסטים, וכשנעקוב את 10 דקות אנחנו נצחק רציני. לא נעשה קווסטים יותר. איך תמיד אני יוצא נגד הקבוצה הכי טובה מולי? מקודם זה היה שלי, שאין לי שיקוי נגד שלי. עכשיו זה ספייק, והבן שלו גרוע, אבל ספייק הזה מוריד אותי בערך 3 מכות, וזה מפחיד. שאלתי לו מפספס או פוגע, אני מפריע לו. לא, שם קקטוס. הייתי צריך לראות איזה גאדג'ט. תקפוץ, לברוח. קפוץ עליה. לא. עם שלי, עם מולטי סגול, זה היה מצחיק. הם היו מוסיני כרגע. אנחנו לא במצב הכי טוב, אנחנו גם לא במצב הכי גרוע, כמו אצל פאנג. ואצל איזה, אין להם אפילו פאוור אפס. זה מצב גרוע. אי אפשר נגד באבל, פאנג, כל כך הרבה ברולרים נגדי. טוב, אז יאללה, עכשיו מצחיק רציני.
לא שחקתי אף פעם בסרטון מדורג מדורג. ותגידו לי אם הייתי צריך לבחור פה ברולרים אחרים. טוב, צריך לבחור פה ברולר שיורי. אני אשאול פה את פייפר. יכולה להיות פה חלקה. ניקח את קרוב. בסדר, את בל, זה האופציה טובה שלו. וואו. אם לא פוסלים צלפים, יחליף לגאדג'ט השני. נראה מה יש להם, אולי יציע להם. אנשים פה לא זה... די נקוד שיש לו כרגע. טוב, בוא נבחר. כן, קולט אצלו זה הכי טוב. נבחר את קולט. קולט וברוק. קולט. חוצים אתם מדברים על מוטציות. עדיף ברוק. מוטציה של ברוק יותר חזקה. אני די יכול להרוג את לארי ולאורי. צ'סטר זה מפחיד. אבל לא יהיה לו כל כך מה לעשות במשחק הזה, כי הוא לא יכול לראות עלינו מרחוק כל כך. כי צ'סטר זה די מקרוב. עם הרבה כדורים שלו. טוב, אז יאללה, בוא נתחיל. התחלנו את המשחק. מה זה? זה קבוצה בלי סקין אחד. נראה. הם ברוק. זה נראה כאילו יש לו סקין של כסף. הם טובים. ידעתי שזה טובים. תמיד כולם בוחרים את הסטאפר, את הגאדג'ט של המהירות. לא ראיתי בן אדם אחד ששם את הגאדג'ט השני של צ'סטר. זה היה או שאין לו גאדג'ט, או את הגאדג'ט שיש לצ'סטר הזה עכשיו. רק אני בחרתי את הגאדג'ט השני. לפי דעתי הרבה יותר גרוע. הנה צ'סטר פה. הרגתי. אני יכול להרוג אותו בגלל האתיות. אני מעצבן אותו בגלל שאני לא נותן לו לעשות איל. לפי דעתי. פגעתי? לא. זה טוב. משחק טוב. פגעתי, עכשיו אני אלך אחור כי אין חיים. זה מתחיל להיות מפחיד. צריכים לסגור עלינו. טוב, הרגתי את לארי ולאורי. ברוק הרג אותי. צריך להרוג את ברוק. לא נותן לו להגיע אליי. ברוק. לא. נראה לי גם ברוק מת. לא? הוא לא מת. יאללה. חייתי הניצחון כי יש עוד סיבוב. מול שטענתי את הסיבוב. אז יאללה, בוא נחשוב משחק. משחק שני. שני במדורג. אז איפה צ'סטר בא לראות עליו קודם? הנה, ידעתי שאני אפגע בצ'סטר. אז עכשיו אין לנו חיים. לא נתן לו מהירות, איזה באסה. עכשיו זה נתן לו מהירות. קודם זה נתן לו חיים. למרות שהיה לו מקס חיים. הוא לא יכול לעלות יותר, זה עדיין נתן לו חיים. וואו. אני לא מת בפגיעה אחת, מת בשתיים. אמרתי לכם שצ'סטר לא יהיה בו. זו הבחירה גרועה ש... אבל הברוק הזה... וואו, הברוק והלארי ולאורי זה בחירות
שאנשים שיודעים לשחק את המשחק, תסתכלו. אני לא רואה אותו והוא אשכרה מצליח לפגוע בי. מה? משהו עצר אותה במקום שדמיינתי. טוב, לרי ולא מת. לא, הצליח להתחמק. אני לא יכול נגדו. אסור לאף אחד פה למות, ואנחנו נוביל. טוב, בוא נפעיל פה סיכות. לא, אוי, גולד! הצלחנו. אוי די, צחון. גולד שיחק פה מעולה, חייב לומר. נראה לי כוכב. נדיר, במיוחד אדיר. תן דמות. אלוהים, תן לי דמות. יצא לנו 500 גולד. אני לא יכול להתחיל. מה הוא מקליט עכשיו? נו. טוב, יצא. אז לא נראה לי נתחיל עוד משחק מדורג. יכול להיות כי בסרטון הבא אתם תראו אותי במדים. יכול להיות. ומשהו בטוח, נפתח איתכם את המרחב האגדי, אם אני אגיע לשם. תסתכלו, גם אני מנסה להשיג את כל הסקינים מפה. יש לי כמעט את כולם. חסר לי רק את זה, את זה ואת זה. את של בול אני לא מתכוון להשיג, וגם את של מלודי. רק את זה של ג'סי, של מלא. איזה מרולה כדאי לבחור? שים דורג. תודה לאל. טוב, ביי. אין לי כוח. לא, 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 לא. אני כנראה אעצור אחרי המשחק הזה. טוב, הסרטון הזה יותר ארוך מהסרטון הקודם בטעות. אני אפסול פה את... מה אותי לפחות פה מעצבן. אולי אני אשים בבל. איך לא פסלו את פאנק? ציפיתי שיפסלו את פאנק. חייב לומר. יש לו בבל רמה אחת. נכון, אין לו בבל? יש לו בבל רמה אחת. צריק. כי כאילו יש לי בבל רמה 11 ויש אנשים שאומרים ש1 ועוד 1 זה שווה 11 אבל זה שווה 12 אני גאון. שווה 2 ולי שיטה לומר 1 ועוד 1 שווה 211. יש שתי אפשרויות של 1 ועוד 1 שווה 2. יש אפשרות של 1 ועוד 1 שווה 11, ואם אתה שם את 2 מקדימה במאות, ואת 11 בעשרות, ואת 1 ביחידות שווה 211. בת יכול להיות פה מפחיד, כי יכול פשוט להכות אותי ולברוח. זה קרה לי. זה קרה לי בקרב ידידותי.
עם קול אתה לא צריך לכוון, אתה פשוט מנחש לאיפה יריב הולך. זה פשוט לנחש לאיפה יריב הולך. לפגוע בו איפה שהוא הולך. לא נותן לבאז הזה להגיב, או אפילו הורג אותו. אני קומט, הוא ניסה להרוג אותי. שיטה שלא עבדה לו, להפעיל גאדג'ט. שיטה מאוד טובה. יש לי סגול. יש לנו בוט בקבוצה. כשהוא מתחיל לזוז, כבר סופר. איזה גרועים. לא ראיתי גרועים כאלו 50 שנה. באמת. לא ראיתי גרועים כאלו שמתים לבאז פעם אחרי פעם אחרי פעם. לא מפסיקים למות. תסתכלו, הוא זורק אולטי סתם. לא ראיתי בסיפור חד כזה. לא מצליח לומד כל. שבור את הקיר הזה כבר. דינמייק, הוא אפילו לא שובר את הקיר. ראשוני לשבור, אפילו לא. עוד שבר אותו. וואי, באז הזה. באז וריקו זה. ריקו כל הזמן מפעיל עליי את האולטי. דקה שיט. הוא מנסה לתפוס אותי עם האולטי שלו. זה מעצבן. הם פשוט גרועים, במיוחד דינמייק. הוא אפילו לא עושה פה מהלכים. הוא אפילו אולטי על קירות. מה אני אומר, רואים או לא? שבטוח אני יותר טוב משניהם ביחד. לא! כל תפיל עלי את האולטי. כי רוזה נותנת לו לטעון את האולטי חופשי. אוי לא, ריקו. אוף! לנו! לפנים! באז, זה מעצבן. דינמייק יותר. מעצבן מרוב שהוא גרוע. אתם רואים? הוא רק זוכר פצצה קדימה על עצמו, למרות שזה ממש עוזר לזרוק על עצמך. מי שלא יודע, כי זה כמו לקפוץ. אפילו אם אין לך את הסטאר פאוור הזה, לא יודע איך תתחמקים מבאז. אבל דינמייק הזה, במקום לנסות להתחמק מבאז, ההתחמקות שלו זה ללכת לאולטי שלו, ללכת בפנים. התחמקות ממש טובה, מה שנקרא ללמוד איך להיות טיפש. זה כמו ללמד טיפש, איך להיות טיפש. איזה גרועים. הם מנסים לצאת איזה אלופים. הם מנסים כאילו לגרום לנו לעשות עלינו סקילים. אבל זה נוקם בהם. נוקמים בהם על זה. ולא נותנים להם. עד עכשיו כל פעם שהם עשו את זה, רק פספסו. הם לא מנסים להפגיע. לא. הוא עושה לכם הכל פשוט. וואו, גולד הזה! לא מנסה להפסיד בכלל. ורוזה. וואו, דווח. רמאות. ורמאות. אף אחד משחק קומטה בלי קישורים. גרוע. טוב, זה לא.
נראה לי יפתח כוכב. לא יצא כלום. ויאללה ביי.